ארוכה לראשונה בתולדות המועדון. שוב תברש, והכל מתנהל באיטיות, ואיזה איפות כדור של אורי דהן שיכול לעלות לביתר ביוקר, הקפאה טובה, נגיחה ושער של סופייסקה. ביתר מסתבכת, ביתר עושה שטויות בחלק האחורי ונענשת, משלמת במזומן. טושקוביץ' לוקח את המונטנגרים ליתרון. כך חוטף את הכדור נקי ויוצאת להתקפה מהירה עם ירדן שועה. ירדן כהן פותח על קו שמאל, כדור עומק מצוין. האם זה השוויון של קלו? קלו מול השער! וקלו לא מוצא את המסגרת. צילי לוחץ וגם חוטף, קופץ מעל לעוד שחקן ועכשיו עושה את התנועה ורוצה לקבל את הכדור חזרה מקלו. קלו בתוך הרחבה, צילי! לא כובש! אבל צילי עובר, צילי מוסר מצוין, מיכה למרכז, נגיחה ושוויון! ירדן שועה עושה 1-1, ביתר חוזרת מהר מהפיגור. מה יכול להיות שהשער שביתר קיבלה זה הדבר הכי טוב שקרה לה? כי מהרגע שהיא ספגה את השער, היא הגיעה ל3-4 מצבים ב5 דקות, היא כמו שאמרת הרימה קצב, משחקת יותר מהר, כועסת, היא נראית כועסת. משקוביץ' עם סיבוב טוב, משאיר את קרבלי מאחור, רואה את כדור חזר! מזל גדול לביתר ירושלים. איזה סיבוב נהדר, ירדן שועה. קלו, יופי של כדור, ירין לוי, 1-1, ירין לוי! מחמיץ מול גיליאן. הכל היה מושלם בהתקפה הזו חוץ מהסיומת. עם הרבה שחקנים בחלק הקדמי, סופייסקה מצופפת את השורות, מתבצרת בתוך הרחבה מול הניסיון של מוזי, יונה, מוזי מסתובב ועכשיו מעביר את כדור ארוך, אבל צילי! בדקה 87 ביתר ירושלים הופכת ועולה ל2-1 ומתקרבת לניצחון הישראלי הראשון של הקיץ. עומר אצילי עם הראש, 2-1 ביתר ירושלים. והנה שריקת הסיום, ביתר ירושלים עם מקדמה נאה לקראת הגומלין. זה היה קשה, אבל שתי נגיחות של שועה ואצילי סידרו לביתר ניצחון אירופי ראשון אחרי 8 שנים.